ככה, אז יש לנו את המיטה של איקאה כבר כמעט שנתיים. לאחרונה היא התחילה ממש לחרוק. התחלתי קצת לחקור באינטרנט מה אפשר לעשות עם זה. מצאתי עם פתרון שדי עובד, אז אני אשתף אתכם מה עשיתי. זה ספציפית לדגם הזה שאתם רואים, אבל למה שאני ראיתי, רוב הדגמים של המיטות של איקאה הן די דומות בבסיס שלהם. ככה, אז קודם כל לקחתי בד לבד כזה, שהוא היה הבסיס שלי, חתכתי אותו לריבועים, ומה שעשיתי, תסתכלו פה, מסתבר שהעיקר הרעש בא מהחיכוך של הבורג בברזל. אז מה שעשיתי, עשיתי ריבועים עם חור באמצע, ממש קטן, שהבורג ייכנס, ופשוט הברגתי פנימה את כל הריבועים לכל האורך. לקח לי בערך שעה, שעתיים של עבודה, עשיתי את זה בשתי חלקים. פה בחיבור שמתי גם שתי פסים של לבד לכל האורך, משתי הצדדים של הפין עץ. זהו, הולך פה לכל האורך. כל מקום שבעצם חשבתי שיהיה חיכוך כלשהו, שמתי בד לבד ביניהם. אותו דבר גם בצד השני, עם כל הברגים שם. פה שמתי גם בין העץ לברזל וגם על הברגים, שמתי בד לבד. זהו, עוד טיפ חשוב זה ששמתי את הברגים, שמתי את זה במקדחה על הרמה הכי נמוכה. לא צריך לסגור חזק, שיהיה כמה שפחות חיכוך. ובאופן מפתיע, באמת לא היו רעשים מאז. ועכשיו שמישהו אחד זז בלילה זה לא מעיר את הצד השני. מקווה שזה עוזר. בהצלחה לכם.